קודם כל, אני אימצתי כלב עכשיו, מתנו לחיות לחיות. תודה רבה. אתם מוחאים כפיים, אני, תקשיבו, עקצו אותי, הביאו לי כלב קשיש. עכשיו, תקשיבו, הכלב, מסתבר יש לו דלקת בשתן, הווטרינר אמר, אני צריך לקחת לו בדיקת שתן. מה, איך לוקחים בדיקת שתן לכלב? אתה יודע איך לוקחים בדיקת שתן לכלב? איך לקחת? אתם מבינים איזה דבר סוטה זה נראה? הוא גם מדגים, באתי, ועשית את זה גם כאילו ממש נהנית. באתי עם הכפפה, דחפתי את הכוס, ואז היה לך פרצוף של... מה? תקשיבו, זה דבר סוטה. עכשיו, הכלב, הוא לא הבין מה אני רוצה ממנו. חודש ימים אני רודף אחרי הכלב הזה. הוא מרים את הרגל, ואני אחריו ככה עם הכוס. עכשיו, הוא קטן, הוא פינצ'ר, הוא בא, אני כזה מתקרב עם הכוס, נסה לדחוף לו שמה, השכנה עוברת, יחסי, הסוטה, מה אתה עושה לכלב? לא ידעתי מה לעשות, הכלב כבר התחיל לפתח פחד, הוא כל פעם שהוא ראה אותי, הוא חשב אני זומם עליו, הוא כזה, אני בא עם הכוס והוא כזה בורח, בורח ואני... אמרתי, בוא נה, חודש ימים הרג אותי, בסוף אמרתי, יאללה, מה כלב זקן, כמה הוא יחיה? לקחתי את הכוסית, אני נתתי שתן. מה קרה? השפזו אותי בסוף.